זה בסדר, אני מהפקה. קהל נכבד, רגע לפני שהכוכב שלנו עולה לבמה, אני מבקשת מכולם לכבות את כל המכשירים הסלולריים. טלפונים, אייפדים, טאבלטים, מחשבים. לבקשת האמן, זה פוגם לו בריכוז. אפשר לחשוב שזאת טיסה, לא? תכף יבקשו שנחגור חגורות בטיחות גם. אנחנו לא מתחילים עד שכולם מכבים הכל. יופי, קדימה. אחרת הוא לא יופיע. תודה, תנו. גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה במחיאות כפיים סוערות את סוזי שיינפלד, ראש המועצה האהובה שלנו. בבקשה. קדימה, בואו לה, בואו לה. אחר הצהריים טובים, נרקיס! תושבים ותושבות... בחיים שלי לא ראיתי כל כך הרבה כסף. יאללה, רחלי, אין לנו זמן. הנני ניצבת מולכם בחצר ביתי הצנוע, נפעמת ונרגשת. לא נולדתי עם כפית כסף בפה. תמיד חונכתי לעבודה קשה. אני עוד זוכרת את עצמי כילדה קטנה, עוד לא בת שש. תסגור את זה. מביטה בעיניי מעריצות על אבי, ממייסדי נרקיס, איש עמל, צייד וסוחר פרוות. מי יכול היה להאמין באותם ימי צנע קשים שיום יבוא והילדה הקטנה... נו, אתה מגיע? אשתי עדיין נועמת. לצאת עכשיו היא יצאת לא חכם, תאמין לי. אחר כך חודש את ההופעה המטופשת הזאת של הספידי גונזלס הזה. אתה לא יכול פשוט לחתוך משם? כשתהיה לך משפחה, תבין. אני אגיע כשזה יסתיים. ביי. ילד.